תודה רבה לרבי עמיתי שטרח להביא אותנו. כן, שהשם ייתן לו כל משאלות ליבו לטובה. אנחנו נשתדל כמה שיותר להיות בבחינת היום מקפץ על הערים, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. נשתדל לבאר כמה שיותר את העניין של הבירור, של אמירת על הניסים, שאנחנו אומרים אותו כל יום בימי החנוכה. אבל כדרכנו, תמיד אני אוהב בכל דבר לפתוח בדברי רבותינו. הזוהר הקדוש מתייחס לחנוכה בכמה וכמה מקומות. בין המקומות שהזוהר הקדוש מתייחס לעניין של גלות יוון, זה בזוהר פרשת שמות בדף ת' עמוד ב', ששם הזוהר הקדוש כותב שלא נגלו ישראל מגלות יוון אלא כאשר עשו תשובה. ובזוהר חדש בפרשת נוח בדף כ"ט עמוד ב', שם הזוהר הקדוש כבר מתייחס טיפה יותר באריכות. אומר שם רבי שמעון בר יוחאי כך, אמר רבי פנחס, רצה הקדוש ברוך הוא לנסות את ישראל ושלחם לבבל. כשעם ישראל נמצא בארצו, בארץ ישראל, ואנחנו שומרים על התורה והמצוות והכל קלה כבחמורה, יש כוח עליון שמסייע אותנו בכל מעשה ומעשה שאנחנו עושים, אבל המקום גורם. קדושת ארץ ישראל כאשר אנחנו נמצאים בה, היא מוסיפה כוח בשבילנו להצליח לקיים את המצוות כרצונו יתברך. הרי נס פורים זה לא כמו נס חנוכה. נס פורים הוא היה בחוץ לארץ. נס חנוכה הוא היה בארץ ישראל. ייתכן שבהמשך השיעור אני קצת אתייחס לנקודה הזו, מה ההבדל בין נס פורים לנס חנוכה בפרט הזה, אבל זה אחד הפרטים, שנס חנוכה היה נס בארץ ישראל. ואילו נס פורים היה בחוץ לארץ, זה שונה. כי כאשר אנחנו נמצאים בארץ ישראל, ונעשה נס, ממילא הנס הוא יותר ראוי לכאורה שיהיה מאשר נס של פורים. בנס חנוכה לא היה לנו זמן כל כך לעשות תשובה. עיקר התשובה שעם ישראל עשו אחרי שנתגרשו מלכות יוון. כשנפלה מלכות יוון, זה גרם כל כך לאנשים לראות את הניסים, אז הם חזרו בתשובה. לא כן בנס פורים. בנס פורים, אנחנו חזרנו בתשובה בזמן של הפחד, שהיה לנו פחד מהם. אחר כך, ונהפוך הוא אשר ישלטו יהודים במסונאים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי נפל פחד היהודים עליהם. אבל היה פחד נורא. ועם ישראל היה זמן, אסר שלחה את כולם, ואמרה להם, תצומו שלושה ימים, שלושה לילות, גם אני ונערותי יצום, כן? היה להם זמן, לצום, להתפלל, לחזור בתשובה. אבל בזמן היוונים זה לא היה ככה. מי שהוא היה עבד השם, זה היה מתתיהו בניו, ועוד קומץ של פריחי כהונה, וכמה צדיקים, וכמה מקובלים, זה הבעיה. הרוב המוחץ היה להם מאוד מאוד קשה, והם נפלו לסתרא אחרא. חלק היה באונס, חלק היה מרצון. חלק היה מרצון שהלכו להקים את הגימינסיה, להקים את האצטדיונים. אתם יודעים מה זה באיטלקית? המילה גימינסיה? מפאת כבוד המקום של גם אנחנו נמצאים בבית השם. וכבוד הבריות, אני לא יכול להגיד לכם בדיוק מה הפירוש המילולי של גימינסיה, אני רק ארבוז לכם. גימינסיה באיטלקית, עד היום, באיטלקית אמיתית, זה בדיוק פירושו של דבר כמו אדם הראשון בחווה, איך שנולדו, קודם החטא. איך אדם בחווה היו קודם החטא? זה בדיוק המילה גמינסיה. כל המשחקי כדורגל, כל המשחקי אצטדיונים, כל הגביע שמקבלים גביע, גביע המדינה, גביע אולימפיאדות, כל הדברים האלה, מי שהמציא אותם בעולם, זו תרבות יוון. מי אמר לנו את זה? זה כתוב גם בספר יוסיפון. גם במגילת בית חשמונאי, שיש לה כמה שמות, מגילה היוונית, מגילת אנטיוכוס, גם במדרש מעשה חנוכה, בכמה וכמה מקומות שחזל מדברים, וגם בספרי הקדמונים של יוסף בן גוריון וכל זה, הם אומרים לנו שזה מה שהיו היוונים עושים. כשבאו המתייוונים, פוליפוס וכל החברים שלו, חבר מרעים שלו, כל אותם רשעים אחרי ישראל המתייוונים, באיזה צורה הם באו? הם באו למלך יוון ואמרו לו, אני אהיה כהן גדול, אנחנו נביא לך את המיסים, ואנחנו מקשים ממך
תן לנו רשות להקים אצטדיון מול הר הבית, מול בית המקדש. מול בית המקדש. היום עולה, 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 עולה. מה, מאיפה זה בא, אתם חושבים? זה הכל בא מתרבות יוון. הכל בא מתרבות יוון. כל הדברים האלה של תרבות הגוף, זה בא משם. לפתח את השרירים, לפתח את הגוף, לפתח את ה... תראה איזה קוביות יש לי פה. זוכר שבאתי לישיבה, לא ידעתי מה זה קוביות. קוביות קרח הכרתי, לא מעבר לזה. היו בערב, בישיבה קטנה. היה שמה חדר, מכון כושר היה. מכון כושר. למה בישיבה שאני למדתי, לא כולם באו ממשפחות חזקות. אפשר להגיד אפילו, למעלה מ-50% לא היו ממשפחות חזקות. אז באו עם כל מיני תרבויות וכל מיני דברים. אחד החדרים ידוע, שם היה מכון כושר. יש להם שם הכל, יש להם משקולות, יש להם שם, איך קוראים לזה? מתח. עושים מתח, ועוד כל מיני מעין בישין, אני לא מכיר את כל השבוע. אני זוכר, אז היה אלול, תשרי, לא יודע, בהתחלה. מה אנחנו, בני 14 היינו. אז אחד החברים אומר לי, תשמע, אתה יודע, אני פה, יש לי קוביות. לא הבנתי מה הוא אומר לי קוביות. אני מכיר קוביות קרח, אני לא יודע איזה קוביות הוא מתקבל. אומר, הוא צחק, כולם צחקו שאני לא מבין מה זה קוביות. הוא אומר, לא, יש לי פה קוביות שרירים. אני עושה לך 202 שקיבות צמיחה, פעמיים מיכאל, מה אתה רוצה? בחור בן 14, אתה מבין? זה תרבות יוון, מאיפה זה בא? התעמלות היא טובה, היא בריאה. הרמב"ם כותב, בלכות דעות, של להתעמל, אבל יש זמן מתי להתעמל. ולמה אתה מתעמל? ומה המטרה שלך בהתעמלות? וכמה זמן אתה משקיע להתעמלות? היום הספורט, להמון אנשים נהיה שיגעון וטירוף הדעת לגמרי. יש אנשים עושים ספורט כל יום שעה או שעתיים, אני לא יודע כמה. אחד המרבה, אחד הממעיט. אין לי מושג, אבל אני יודע אנשים, אני מכיר, אני לא אומר לכם סתם. אני יודע מידיעה. אנשים שמוכרים את החיים שלהם בשביל הספורט, בשביל לפתח את השרירים. שוב, לאכול בריא ולעשות התעמלות זה רצון השם. נפש בריאה בגוף בריא. אבל נפש בריאה בגוף בריא, שהגוף הבריא הולך למה? לקיים את מצוות השם, שיהיה לנו כוח, כמו רבי יוחנן שאמר בגמרא במסכת כתובות דף ס"ב עמוד א', מה השיר למי זקנה? זה נקרא עבד השם. אבל לא אחד שדואג לפתח את השרירים שלו בשביל שהוא יאכל, בשביל שיהיה לו כוח לעבוד, ובשביל ובשביל. זה הבל המלים. הגוף היום פה, ואחרי 120 נמצא בקבר, חוזר מהאפר, באת מהאפר תשוב, מה נשאר מהאדם? קושי כמה עצמות. זה האמת. אסור לנו לשכוח את זה. זה האמת. זו אותה אמת. אל לנו לשכוח את הדבר הזה. אז אם כך, זה היה מלכות יוון. כשהם עשו באצטדיונים, המדרש כותב, וזה כתוב גם בספר מכבים. א', שם הוא כותב מפורש בפרק הראשון שלו, שכשהם הקימו את הגימינסיה, תראו שם בערבות, באחוז המדש, הוא אומר שם שהקימו את הגימינסיה, הצורה, שהם היו עובדים בה, היו הולכים לאצטדיונים, חוץ מכבודכם, כולם היו משחקים באצטדיון כדורגל או כל מיני, ממש ממש כמו האדם הראשון קודם אחת. בדיוק אותו דבר. למה? היו הולכים עם חולצה, והוא לא חם לנו, אנחנו מזיעים. אז הורידו את החולצה, אחרי זה הורידו את הציצית, אחר כך הורידו את הגופיה, כל פעם הורידו עוד שכבה. וזה היה הצורה. למה אני אומר לכם את זה? שאנחנו נבין מאיפה הכל הגיע. עוד נשאר קצת בושה לעם ישראל, הבושה לישראל. עוד נשאר לנו טיפה בושה, לא? הבושה, הגמרא אומרת ביבמות בדף ע"ט, גם בירושלמי זה מובן. שהבושה זה אחת המידות הטובות שניתנו לעם ישראל. הגמרא אומרת שמי שאין לו בושה, סימן שאבותיו לא עמדו על הר סיני. מבהיל. תראו בגמרא בנדרים. איזה דברים הגמרא מביאה שם. בדף חף. פחד פחדים. מי שאין לו בושה. כשסבתא שלי התחתנה. סבתא שלי התחתנה. אז כשהתחתנה, בחוץ לארץ. למחרת,
יום אחר, הרי איפה היו אוכלים חתן בקלה? לבית מלון? איפה הלכו? לדירה שהיה להם? למי הדירה? היו מקבלים בדרך כלל חדר מתוך הבית של ההורים. עד שלט לאט היו צומרים סכום והיו יכולים לקנות גם דירה בשבילהם. כך היו במשך שנים. גרים באותו חדר של ההורים, באותו בית. בבוקר, היו עייפים, רקדו וזה, בבוקר, נכנסו ההורים, בדקו, ראו את הזוג החדש, החתן והכלה, הסבא רבא שלי, הסבתא רבא שלי, נכנסו לראות את הבן שלהם ואת הסבא ואת הכלה שלהם. מה ראו? ראו אותם מחובקים, זהו. עם הבגדים, עם הסבלת כלה, עדיין עם הכל. ראו, עכשיו אנחנו שמחים. לא ידעו, כל הבלת העולם הזה. לא ידעו כלום, הכל בקדושה, הכל בטהרה, משהו אי אפשר להבין בכלל. היה הרב הקדוש, רבי אברהם יצחק, הכהן כהן, הרבי הקדוש מתולדות אהרון. הוא היה חתנו יחידו של בעל השומר אמונים שהייתה לו בת יחידה. אחר כך היה לו גם בן, אבל היה לו בת יחידה. והוא כותב במכתב, שכשהוא לוקח אותו לחתן, הוא כותב במכתב, הוא עודה לקדוש ברוך הוא, שמכל אותם ראיתי אלפים אלפים, הוא אומר, לא ראיתי בכל הדור הזה כמו הבחור הזה. כמו רבי אברהם יצחק, הקדושה שלו, הטהרה שלו, הגדולה שלו. אשכנזים, איך שנגמר החופה, הולכים לחדר ייחוד. מה עושים בחדר ייחוד? אוכלים, שותים, מביאים שם זוג יונים. זוג יונים, זוג יונים. באמת, זוג יונים צלויים. למה מביאים זוג יונים? כי היונה, היא לא מחליפה את הבן זוג שלה. ועד היום אחינו אשכנזים בכל חתונה מביאים בחדר ייחוד של החתן והכלה מביאים זוג יונים. גם המדרש כותב שלמה כנסת ישראל שלה ליונה, שהיונה בזמן שאתה בא לשחוט אותה היא פושטת את צווארה. אין לה בעיה. זאת אומרת, היא רואה שהרוצים לשחוט אותה, היא לא מתנגדת. אחי הוא שוחט, אני ראיתי, הוא שוחט יונים, אז היונה היא לא מתנגדת. כאילו, לכך נוצרתי. אז כך גם בעם ישראל יש הכנעה בין בני הזוג. אפילו אם לא דרך עליה בה תחת החופה. יש הכנעה. ועד היום זה כך. והחתן בחדר ייחוד מביא לה איזה צמיד מזהב, מביא לה טבעת מזהב. אולי גם יש טיפה איזה קירוב, אולי, אבל זה בעיקר מה שאשכנזים עושים בחדר ייחוד. אנחנו הספרדים, פה בארץ ישראל לא נוהגים לעשות חדר ייחוד, בחוץ לארץ כן היו עושים. על כל פנים, החדר ייחוד הזה, בא אצלה החתן רבי אברהם יצחק שהתחתן. הוא הרבי הקדוש מתולדות אהרון, זכר צדיק לברכה. היינו ילדים, מורבי שיבדל לחיים היה לוקח אותנו לטיש בליל שבת. אבא שלי אמר לי פעם שהוא חיכה הרבה זמן, לשאול אותו איזו שאלה, את הרבי מתולדות אהרון, חיכיתי המון זמן. חיכיתי, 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 אומר מתי? בתפילת שחר. אומר, כשהוא סיים את התפילה, אני חוזר לכם על המילים. מורבי בדין החיים אמר לי, היה, כל כך הוא היה עייף מעבודת השם שמסר את נפשו בתפילה, כאילו רץ כמה שעות. ככה ההגדרה שאבא שלי אמר. כולו המזיע, תפילת שחרית של יום חול. כולו היה באמה, ביראה, ברטת וזה, אני זוכר אותו. היה גם... אומן גם שני האחים שלי הגדולים. איש קדוש מאוד, באמת איש קדוש. אם השומר אמונים בעל הרבי אהרון רטה, כותב עליו שהוא איש קדוש, מה אנחנו צריכים יותר מזה? מה רציתי לספר לכם? שכשהוא נכנס לחדר ייחוד, אז הוא נתן יד לכלה. ומה הוא אמר לה? מה היה המילים הראשונות שהוא אמר לה? הווה, קראו לה רבנית ינטי, אני זוכר אותה. הווה, נמסור את נפשנו יחד להשם יתברך. בוא נעבור חיים את חיי העולם הזה, חיים של מסירות נפש להשם יתברך. היא הלכה אחרי החדר יחמוד ואמרה לאבא שלה, רבי אהרון רטה, ואמרה לו, אבא, ככה החתן שלי אמר. אמרה, אבא רב של העולם, איך זכיתי בכזה חתן שהראש שלו נמצא איפה? קדושה ותרה, כזה חתן פטור מקריאת שמע אפילו בליל הראשון. זה קדושה. איזה יראת שמיים, איזה צניעות. איזה... הוא יודע מה המטרה. הרב יוסף שרבני, זכר צדיק לברכה, בנו,
של הגאון, המקובל, חכם משועה של רבני, ששבוע הבא יום ההילולה שלו. מוצא עשרה בטבת, זה הרב משועה של רבני. הבן שלו היה שקטן עצור, רבי יוסף של רבני. מה זה שקטן? זה 12, 14 שעות ברציפות לומד. בלי הגזמה. בלי הגזמה, בהתמדה, בלי להפסיק. מתמיד עצום, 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 עצום ברב. והוא חמים של הרב בן ציון אבא שאול. רבנית הדסה, זיכרון הדסה, זה הבת של רבי יוסף של רבני. כשהרב יוסף של רבני התארס עם קלתו, הוא אמר לה, קלתי, אני צריך להראות לך משהו. הלכו, הגיע לבית הכנסת. פתח את הדלת, והראה לה, את רואה? זאת אשתי. לא הבינה. זה זאת אשתי. אני הולכת, אני המיועדת, אני אשתך. זאת אשתי. אמרה, תראי. זאת אשתי הראשונה, מצביע על הגמרה. על הספרי קודש. את אשתי השנייה. ולימים היא אמרה, אכן באמת כך היה. שכל ימי חייו היו רציפות לשם. היום, על כל פנים ודאי, רובם, אם אדם יגיד כזה, יש לך אישה אחרת, יאללה, בזה. אתה אומר לה היום, את אשתי הראשונה, את אחרי חביבה והכל, מאוד חושדת בך, לא יודעת עוד מה. רוצה את הטלפון, לבדוק את השיחות. שם לך שם הקלטות, לא יודעת עם מי אתה מדבר, מלאכה ישרת, לא יודע עם מי. תראה מה זה, איזה קדושה, איזה הבלת העולם, איזה הבלת העולם. מה בחור או מחתן ביום חופתו, בליל חופתו, אומר לקלה שלו? הבה נמסור את נפשנו להשם יתברך. זו דוגמה של עבד השם אמיתי. כי בשביל שאדם יזכה להיות גדול בתורה, בשביל שאדם יזכה להיות עבד השם, להיות עבד השם, מה אנחנו רוצים להיות? אנחנו רואים עכשיו שמונה ימים הליל. מה אנחנו אומרים? אני עבדך בין עמתך, פיתחת למוסריי. אני עבדך בין עמתך, אני עבדך. רוצה להיות עבד השם. להיות עבד השם, אתה חייב שיהיה לך אישה שתיתן לך את הכוח ואת העוצמה ללכת יחד, למסור, הלאה למסור את נפשנו יחד לשם יתברך. אתם יודעים מה הפירוש? איזה הבלת העולם? כמה ויתור צריך? מי ייקח את הספרי קוד לכסף של הנעליים ויקנה בזה ספרי חזון איש לילדים שלו, לאשתו? אישה תיקח במקום לקנות נעליים לילדים שלה, הולכת קונה בכסף הזה ספרי חזון איש לבעלה. אישה מוכרת דירה, חדר, בשביל לתרוק לבעלה. תבינו רבותיי, יש כזה דבר. ואנחנו תגיד אחר כך, תשמע, כתוב, אל תדברו גבוהה גבוהה, הרב, מה אתה מספר לנו כאלה סיפורים, אנחנו בכלל לא יכולים, אנחנו אפילו לא קשורים לזה. קודם כל, כל יהודי קשור לכל דבר, וכל יהודי יכול להגיע. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשה למעשה אבותי. אבל, השתבח שמו, אנחנו נמצאים באיזה דור. אתם יודעים, בעל הכף החיים, היו לו כמה ילדים, כמה אחדים. מי נשאר? מהבנים שלו? רק רבי משה. רבי משה סופר, זה חצי. איפה שאר הילדים? לא עליכם. מתו ברעב בירושלים, במלחמת העולם הראשונה, בשנת תרש עין דלת. מתו ברעב כפשוטו. כפשוטו, אמר לי הנכד שלו. מתו ברעב כפשוטו ממש. היום השתבח שמו. לא היה לי ביצים כמה ימים בבית. כבר אתה שונה. רגע, אפשר חביתה, אפשר זה, חביתה, יש חביתה, יש פה, יש עניינים. מה פירוש? מה? יש מושג כזה היום? מה, לא יהיה לך ביצה היום בבית? לא יהיה לך חלב בבית? לא... אין כזה דבר. בדרך כלל היום אין כזה מציאות. בדרך כלל. אצל המון אנשים. אנשים עובדים, אנשים מרוויחים, אנשים קונים. מה? מה? אתה פותח, נופל עליך מעדנים. מה פירוש? אמר לי מישהו, אני פותח את הארון, אומר, יורד ביסלים, אפרופו, מה במבות, אני יודע מה, כיף כיף, גוזי. ברוך השם, יש דור של שפע. יש דור של שפע. היום מישהו יש לו שאלה בכלל על בשר? מי יש לו בכלל שאלה? כל ההכשרים, כל הסוגים, כל המינים. תלה, יש לך. תלה על השולחן, מה אתה עושה? הכל. כל סוגי העופות, הכל, באמת, להודות לקדוש ברוך הוא. סלומון, מי פעם היה לו סלומון? מי היה לו סלומון?
עכשיו סלומון, היום? הסלומון חביבי כל יום בימי חול שאנשים, אני מכיר מישהו אמר לי, אני כל צהריים אוכל סלומון, מישהו אמר לי. לא, לא אני, מישהו אמר לי על עצמי. כל יום אומר, אני צהריים אוכל סלומון, אמרתי לו למה? הוא אומר, לא, יש לזה אומגה 3. אומגה 3. באמת זה בריא, הגמרא אומרת שזה בריא. לא צריך להגיע לאומגה 3, הם יגידו להם, זה כתוב בגמרא, שהדגים, בפרט דגים קטנים, יש בהם דג ים, הוא מאוד בריא, יותר מדג שפך. דג ים יותר בריא מדג שפך. אז תבין, איזה תוך של שפע. תראה מה אנחנו מדברים פה. המפקח שלנו בתלמוד תורה, אני לא כל כך זוכר אותו לטובה, מה אני יכול לעשות. אבל נזכיר דברים טובים שהוא שמענו ממנו. והוא רחום, איך הפרע המון כתוב. אז פעם הוא סיפר, אני זוכר, שהוא נכנס לכיתה, אולי הייתי בכיתה ב' או ג', אני לא זוכר, ממש, נער הייתי. ואני זוכר שהוא סיפר לנו שכשהם נולדו בירושלים, הוא אומר, הם היו הולכים, אבא שלו היה לוקח אותם, היה לו חמור ומרכבה, מדבר איתך מקום המדינה. לא לפני הרבה שנים, 70 שנה. הוא אומר, בערך 70 שנה, הוא אומר, והיינו הולכים לתנומה ומחכים שם עם קד לקנות, אומר, היה תור ארוך, והיינו מחכים לקנות חלב. מהחלב הזה עשינו גבינה, מהחלב הזה עשינו לבן, מה שהיה, מהחלב הזה שתינו. הוא אומר, קור, חום, גשם, שלג, אתה רוצה שלך חלב בבית, אתה צריך... וזה היה בדור שלנו, זה אנשים שחיים איתנו פה, לא תגיד לפני המון שנים. אנשים היו, למי היה מקרר? למי היה מקרר? מביאים, למי היה מקפיא? מה היו קונים? בלוק עם קרח. כל המבוגרים פה, כולם זוכרים את זה. ולא המבוגרים שבמבוגרים אפילו. אתה בא שמות, תראה היום, אדוני היום מקרר, אנשים קונים ב-10,000 שקל. ב-10,000 שקל אנשים קונים במקררים. היום יש לך מקרר שהוא מייצר לך קרח בפנים, יש לך, אתה שם, שם שם המים, לוחץ, בום, יוצא לך שם הקרחונים. יש בו בעיה הלכתית בשבת, כן? אבל לא משנה, לוקח באישור מכון צומת. יש לו מקרר, אדם צריך לשים לב, שכל מי שיש לו מקפיא, כל מי שיש לו מקרר, צריך שיהיה לו שם האישור של מכון צומת. אם אין לו אישור של מכון צומת, זה בעיה בשבת, אלא אם כן הוא מכבה את הנורה. הוא מכבה את הנורה, יש עוד כמה דברים שצריך לשים לב אליהם. לא כאן המקום. אבל האם כל כך בדור של שפע אנחנו לא מבינים בכלל איפה אנחנו נמצאים? היום יש לנו המון דברים שאנחנו עושים אותם, או קרוב לעשייה, או אנחנו בנינו, והם לקוחים מיוון. ירושלמי כותב בתענית, בפרק רביעי. ירושלמי אומר, מרן בית יוסף הביא זה, בהלכות שבת, בהלכות מוקצה, בסימן שנחת, כותב, בנידון של כדור, האם מותר לגעת בכדור בשבת או לא? מה כתב שם הירושלמי? בית יוסף הביא אותו. שלמה נחרבה ירושלים על זה שהיו משחקים באצטדיונים. היו משחקים בכדור. אתם מבינים מה מדובר פה? היום, מה פירוש? מחלקים כדורים בתהילים, בחברת תהילים, בשבת מחלקים כדורים לילדים. היום אצטדיון, מה פירוש מה? מה זה אצטדיון? הכל, אני מדבר, היום כל כך הרבה דברים שמתרבות יוון מקורם, והם נכנסו אצלנו. ואם נשאל את עצמנו, מה הבעיה בכדור? הרב קוק אמר לי, לא פעם ולא פעמיים, אולי עשרות. הוא אומר, המשחק הזה של כדורגל לא מובן בכלל. כך הוא אמר לי. הוא אומר, יש משחקים, אתה יכול עוד להבין אותם. במשחק כדורגל, מה ההבנה בזה? לקחת כדור, פשוט, ולרוץ אחריו, באמת, אם נחשוב עכשיו בשכל, בהיגיון בריא, מה העניין לקחת כדור, לרוץ אחריו, ולהגיד, גול, נכנס גול, וכולם צועקים ומרימים דגלים, אני יודע מה. מה ההיגיון? עזוב, היגיון בריא, מה? אני אומר לכם, היה לפני כמה ימים באחד הבריתות, ישבתי, כמה דקות. ולידי היו יושבים שם כמה אנשים. על מה הם דיברו? לא על כדורגל שהיה השבוע. אתה זוכר את המשחק שהיה לי בשנות ה-70? כן, הוא אומר, בטח היה 2 בבוקר, מה אני זוכר, ישבתי, ראיתי מה זה, והוא שחקן הווי כך. אמרתי, ריבונו של עולם, איך יכול להיות? היה אצלנו מישהו פעם, איזה מושב, ליד בית שמש, למד איתנו בישיבה. ואני אומר לכם, עילוי. במה? כל סוגי, כל שמות השחקנים, והשחקנים, והשחקנים בזכרים, ושחקנים נקב ושחקניות, הכל
הכל יודע להגיד לך מי ומה השמות, ובאיזה שעה הכניסה, מה הכניסה, מה עשה ולא. וואי, מדהים. ובגמרא, וואלו, כלום. למה? אבל יש לה זיכרון. אמר לי אחד, היה עובד פה בדלתות, בחמדיה. כן, מתברר. לא היום, לפני שנים. אחר כך היה באפיקים, עבד. באפיקים היה שם ייצור לפורמייקה. אז הוא אומר, יש שם 500 ומשהו סוגים, למעלה מ-500, מחום. חום כזה וחום כזה וחום כזה. הוא אומר, כבוד הרב, הכל אני יכול להגיד לך היום בעל פה, הכל! והוא עבד בזה מתי, לפני 20 שנה. הוא אומר, אני יודע. אמרתי לו, אומר לי, אבל גמרא, קשה לי לזכור. למה? למה? מדרש כותב בשיר השירים. מדרש כותב, לריח שמניך טובים, שמן תורק שמך. אומר המדרש רבה בשיר השירים, כנגד כל טיפה של העולם הזה שאתה מכניס לתוך הראש שלך, יוצא ממך כוח טיפה של תורה שאתה יכול לזכור ולטעת. ומעידך, כנגד כל טיפה של שטויות שנוציא מהראש, ייכנס לנו לקומפיוטר שלנו עוד טיפה של תורה. טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה, אז יש לנו כוס, אחר כך יהיה לנו בקבוק, אחר כך יהיה לנו חבית, אחר כך יהיה לנו מעיין, אחר כך יהיה לנו עין הנציב, משהו גדול, אחר כך יהיה לנו כנרת, ככה. כי התורה היא משנה לים, גם התשובה אבל נקראת ים. איך אומר שם המשורר רבי שלמה בן גבירול? ליבי וים חטאו. מה? התשובה? זה לשוב בתשובה לקדוש ברוך הוא, זה כמו ים. מה היוונים עשו? סגרו לנו את המקוואות. שבאמת אמרו רק מקוואות נשים סגרו? כתוב ביוצרות של חנוכה, כתוב שם, זה רבותינו הראשונים, הקליר וחבריו, כתבו שם, גם תבילת עזרה, גם זה ביטלו מעם ישראל. מה עשו? אחד הדברים שהם עשו, עקרו את הדלתות שלנו מהבתים. לכן רבי יצחק פלאג'י כותב ביפה ללב, איפה אנחנו מדליקים את הנרות? בפתח הבית, על יד המזוזה. מזוזה. נר חנוכה. וכן, משיח, ראשי תיבות משיח, כידוע. מזוזה ימין, חנוכה שמאל. כידוע, משיח. מזוזה מימין, נר חנוכה משמאל. ומי שיודע, יפה ללב, לא רק בלכות חנוכה, למד גם יפה ללב בלכות מילה, בסימן רס המחיר הוא כותב שטוב לעשות ברית מילה, מי שעושה בפתח הבית או בפתח בית הכנסת, הוא אומר, יש מעלה לעשות אותו על יד המזוזה. ולמה? כי היוונים שגזרו על הברית מילה, הם גזרו גם על מצוות המזוזה לעקור את הדלתות. ונתנו אישור. צו, מת המלכות. כל מי שיפגוש אישה שיוצאת לטבול במקווה, כל בניה יהיו לו לא לעבדים, ועושה בה כרצונו. כך כותב המדרש, וזעזע. עקרו את הדלתות, שנשות ישראל פחדו. מצד שני, העיקר ממי פחדו? מבורא עולם! מה הם פחדו? מלך בשר ודם? אבל מלך בשר ודם לא יכולים לצאת למקווה. אומר המדרש במעשה חנוכה, הביא את זה גם בעל התורים בקיצור פרשת הולדות, נעשה נס לכל אחד, נברא לו מעיין בתוך ביתו. חפרו בעתיקות, בעיר העתיקה בירושלים, כמעט כל בית יש בפנים מקווה. למעלה מ-150 בתים שחפרו בעתיקות, 150, מי יודע אם זה לא זה? האמת, אפשר להגיד גם שכבר היו זהירים גם בידיני תומה וטהרה, אז אפשר להגיד שכל אחד עשה לעצמו מקווה, אבל אם מי יודע, אולי זה המקוואות האלה שהקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים. רואים שהשמן היה להם נס, והמקווה היה להם נס, המדרש כותב, מה עשה להם בורא העולם? הכניס, היה הדלתות פתוחות. צבאים נכנסו לתוך הבתים שלהם. מי אוכל צבי? מי אוכל יעל? היה עליו השלום, הרב של הקורי, רבי עליוואן, אבי דני. היה כאון עולם, באמת. איש קדוש ובעל מופת וצדיק, צדיק, באמת צדיק. והוא כותב שיש לו קבלה מאבא שלו, שגם היה רב בקורדיסטן, שכל מקום ששוחט הולך, ייקח איתו סכין. אני כמעט כל מקום שאני הולך, יש לי איתי סכין של ברית. אולי יקראו לי פתאום. אז זה כל מוכן, באמת. לא עכשיו כל עתיק והכל. יש איתי ממש, אתה יודע. תחבושת, כמה דברים, והסכין של הברית. בפרט שאני נוסע שפעת. אז אם כן,
הוא אומר, יש לו קבלה מידו, הוא אומר, והוא מספר סיפור, ביום אחד, אבא הלך לקושש עצים. הרי בחורף, צריכים להביא גזרי עצים, לחמם את הבית, לשים בתוך האח. אמר, כל קר, כל אימים, כפור. שם בקורדיסטן יש חבל שהוא קשור לטורקיה, שם יורד שלגים, שלגים. הוא אומר, ירדו שלגים, רוצים לחמם את הבית, אז קונים אח. היום כבר זה מודה. היום מי שיש לו אח, הוא רואה, זה של העשירים היום, כבר זה של הרציניים. רוצים לחזור למה שהיה פעם. אני זוכר, לפני כמה שנים ראיתי, היינו בגבעת אבני, היינו בכמה מקומות של בתים, אומר לי, רבו תראה, זה אח. כן, קר שם. באמת בגבעה יש לפעמים שם גבעת אבני, לפעמים יש קור של ירושלים, כן. וגם בצפת, בפרוד היינו, בכל המקומות האלה, יש הרבה אנשים שיש להם אח. באמת זה מחמם את הבית, אבל זה גם סכנה, צריך מאוד להיזהר. וכל פרק עירה, זה שמאחתה, זה בדיוק ההלכה. אז הוא מספר רבי עליואן אבי דני, הוא אומר, יום אחד, אבא שלו יוצא לקושש עצים. בבוקר, באמצע היום. הולך שם, רואה יעל שהקרניים שלה סבוכות בתוך העץ. והנה איילה, נאחז אז הוא סבוך בקרניים. הוא אומר, מה אני אעשה? הזדמן לי יעל. הוא אומר, הוצאתי את הסכין, בדקתי, הלוך בשול, בדקתי שלוש פעמים, ראיתי הסכין חדה, הוצאתי, בירחתי על השחיטה, שחטתי את היעל, בדקתי, יצא לי חלק למאדרין. הוא אומר, אבי עליואני בן אבידני, אבא שלו, המנוע חרם, לקח את זה, הביא להם לכבוד שבת, וחילק לכל התלמידי החכמים והעניים שהיו באותו עיר. הוא אומר, מי אוכל יעל? למי אוהב? זה איפה עד שתופסים כאלה דברים, יעל וצבי, היום בכלל יש לך שמורות הטבע, בכלל זה בעיה. אבל ברמת העיקרון, הבשר של היעל והצבי והדברים האלה, הרבה הרבה יותר טעים מאשר בשר של כבש או בשר של פרה וכל הדברים. אומר המדרש, שכשהם עקרו להם את הדלתות, את המשקופים, שלא יהיה להם מצוות מזוזה, ושיהיה להם פריצות, שלא יהיה להם, ושכל מי שיסתכלו כל אחד ואחד מה יש בתוך הבית שלו, זימן להם הקדוש ברוך הוא לתוך הבתים שלהם צבאים ויעלים ואיילות שיבואו ויכנסו לתוך הבית ותמיד שחטו ואף פעם לא היה להם מסר או חלק. היה להם חלק למאנדרין של הבדץ. איזה? כל סוגי הבדץ. זה בדץ של הקדוש ברוך הוא. תראה, מקווה של נס. מעיין לכל אחד לתוך הבית שלו. איך באו להם המים? שמן, נהיה להם נס, 8 ימים מספיק להם. צבאים נכנסו להם לתוך הבית שלהם. והם, אומות העולם, היוונים, לא היו מבינים איך עכשיו נהיה פירייה ורבייה. איך נהיה פירייה ורבייה. עכשיו, מה אמרו להם? לא תעסקו בתורה. יש להם עכשיו את האור של עצמי. עושים קלף, עושים להם תפילין, עושים להם מזוזות, עושים להם שמה דברי תורה. כמו בעיה. אני אומר לכם דבר במציאה, בדף פדל את עמוד בית. ככה נהיה להם הכל, עד הכל מוכן. אבל מה? מסרו את נפשם. ברגע שלא תימאו את עצמם, קדוש ברוך הוא נתן להם הכל. זה מה שכתוב במדרש. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, מדרש רבה בשיר השירים, ואני אפתח לכם פתח כפיתחו של עולם. הקדוש ברוך הוא רוצה את ההתאמצות שלנו. ברגע שאנחנו מתאמצים, אפילו מעט. כבר הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. המצב היה לא פשוט, כמו שראינו במדרש, בשיר, במדרש של חנוכה. שהמצב, מבחינת הרוחניות של עם ישראל, היה מצב לא פשוט. יותר ממה שעשו להם שם היוונים, המתייוונים, הם גרמו לכל, הרי הם באו למלך יוון, לאנטיוכוס. הוא היה יושב באלכסנדריה. בסוף הוא התאבד. המדרש כותב שבסוף הוא התאבד. היה קראו לו מלך הבורא, הלך ממקום למקום. המדרש כותב שבאו אצלו, שתחבו לו לצלם, וכיבדו אותו, והביאו לו את הכסף, וניסים. אמר להם מלך אנטיוכוס, תראו איך הם היהודים מכבדים אותי יותר ממה שאתם. אלה העבדים שלי יותר טוב מכם. ככה מתייבנים, למה? בגמרא במגילה בדף ט"ז עמוד א', שכשעם ישראל יורדים, יורדים עד עפר. עד עפר. וכשעולים, עולים עד לחקיקה. אין כזה דבר שהאדם הוא באמצע. איך אתה בעבודת השם? בסדר. מה פירוש בסדר? כמו אתמול, הכל רגיל. אין כזה דבר. אם אתה הכל רגיל, זה לא בסדר. הפוך, עבודת השם צריכה להיות כל יום יותר טוב. כך כותב סעדיה גאון. שכשראה אותו תלמיד,
איך שהוא עושה גלגולים על הקוצים והברקנים. זה לא בשלג. בשלג זה יותר קל. בשלג, אתה עושה גלגול, עוד גלגול ועוד גלגול, אמנם אתה קופה, לא מרגיש את הרגליים נשך כמה דקות, ידיים, חלק מהגב או משהו, אבל עוד בסדר. לכן כשהולכים לחרמון לפעמים לעשות גלגולים, למי שאין בעיר שלו, צריך להיזהר. למה? ללכת למקום בזמן שהשלג הוא רך. לא בזמן שהשלג הוא קשה. לפעמים אתה לא שם לב, אתה רואה הר, אתה רואה נגיד מקום של שלג מדרון, אתה אומר, יאללה, הכי טוב, נעשה ככה גלגול. פעם אחת הלכנו ולא שמנו לב, זה היה קשה כמו זכוכיות. כל הגב שלי נהיה פצעים. כל זכוכיות, כאילו ממש. לא שמתי לב, אתה יודע, אני באתי כולי באורות ושלג וזה, לעשות גלגולים וזה. אחר כך שמתי לב, כשהשלג הוא רך, תעשה את הגלגולים. אבל כשהשלג הוא קשה, זה לא... אבל עדיין זה לא קוצים וברקנים. אתה יודע מה זה קוצים וברקנים? זה דם יורד לך מהגוף. דם! ורב סעדיה גאון יום מהד ראה אותו אחד התלמידים שהוא עושה גלגולי שלג, גלגולי קוצים וברקנים. אמר לו, כמו דרב, רבי סעדיה, אתה קודש קודשים, אתה אור הדור, על מה אתה עושה? אמר, על זה שלא הכרתי את הקדוש ברוך הוא אתמול כמו שהיום אני מכיר אותו. הוא עושה גלגולים על מה? על זה שהוא היום מכיר את הקדוש ברוך הוא יותר מאתמול. אתמול הוא לא הכיר את הקדוש ברוך הוא כמו היום. על זה הוא עושה גלגולים. תראה מה זה. כל הזמן אנחנו צריכים לשאוף להיות יותר בעלייה בעבודת השם. זה בית הלל. כבר אמר לכם בשבת כ"א עמוד ב', הלכה כבית הלל, מוסיף והולך. מוסיף והולך. להיות מוסיף והולך. וגם שהכל חשוך. כי חנוכה זה החג היחיד שמתחיל בסוף חודש. כך כבר יש לנו את א' טבת, והלילה זה ליל ב' טבת, זו חנוכה. אבל ברמת העיקרון, חלק הארי של החג, שזה שישה ימים, זה מכ"ה עד ל', תראה, זה זמן של מעות הלבנה, זמן שהלבנה מתמעטת. להגיד לנו שכל הזמן בתוך החושך לזכור להיות מוסיף והולך, ללכת עם הקדוש ברוך הוא, במסירות נפש, למסור את הנפש שלנו לבורא העולם. אנחנו לא יכולים, אנחנו כן יכולים, אין כזה דבר לא יכול. יום אחד, מורבי, שבדרך חיים בא לגאון הקדוש, בא לרבי מתולדות אהרון, שסיפרתי לכם עליו מקודם, רבי אברהם יצחק הכהן כאן, אמרו לו, כבוד הרב, קשה לי קצת לקום בבוקר. הרב, יש לך איזו סגולה, משהו? לא מענה לו, אתם יודעים, לא מענה לו. שום דבר לא קשה בשביל בורא עולם. בשביל אהבת הקדוש ברוך הוא, אין מצב של קשה. אין כזה מוצג של קשה. בשביל... כמה בורא עולם מתים איתנו? בשביל להיות עבד השם, בשביל להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, שום דבר לא קשה לנו. אין את המושג הזה בלקסיקון קשה לי. מה פירוש קשה לי? היה לנו אחד בישיבה ישר. קשה לי. התוספות לא מובן, לא קשה לי של הרחוב. עשה בנה על ההוא, תיארו את מקדשיך, ידליקו נרון בעצר. קשה לי, התוספות לא מובן לי, אני זוכר. היה שם כל קשה לי, התוספות לא מובן לי. תראה מה זה. קשה לו, התוספות לא מובן לו. אין כזה מושג של קושי. גם בסוגיות שאנחנו לומדים, אין כזה דבר קשה. יש לו קל, אין כזה דבר קשה. בשביל בורא עולם, בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא, צריך להוריד מהלקסיקון. קשה לי לקום בבוקר. אחד לקח אותי לברית, ביום שישי. לקח אותי כבר כמה פעמים, בימי שישי יצא שיהיה בריא, הוא לקח אותי כמה פעמים. אז אתה יודע, אז לאט לאט אתה כבר... אז רשיתי לעצמי כבר לדרות על קנקנו יותר. כשדיברתי איתו, הבנתי איפה הוא מונח. אמרתי לו, תגיד, איך זה כך וכך וכך, אבא שלך ככה, אבא? הוא אומר, מה אני אגיד לך? קשה לי. אחד, בטבריה, אני עשיתי לו את הבר מצווה, מה פרושה שלו? את היום של הבר מצווה, הוא עשה אצלנו בבית המדרש. וגם את השבת חתן והכל. והיה בא לשיר השירים, ומתפלל, ואת התפילות. וראיתי שאבא שלו עובד בתנובה, עובד במצרי חלב,
על מסעית, 12:01 בלילה כבר היה קר. ראיתי? לילה, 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 חוץ מליל שבת, לילה, לילה היה עובד, מאוד קשה. אמרתי, שמע, בלי עין הרע, יש לך מלא בנים, מלא אנשים, אבל איפה תשים אותם? באתי אצלו. אמרתי לו, נגיד, אבי, סתם, לקחתי שם, סתם. אמרתי לו, חמל, אתה בן אדם טוב, אוהב את התורה, אוהב את המצוות. זה הבן הבכור שלך, אחריו יש לך סריה. תכניס את כולם תלמודי תורה. תכניס את הגדול הזה לתלמוד תורה, אחריו כולם יקרשו. נראה, נראה, שמה נראה, כל פעם אני רוצה לי תמוץ אחר. עכשיו, לאט לאט, הוא בא, השתתף קצת יותר בשיעורים, כבר בא לפעמים למנחה בערבית, ושומע את השעה של תיאורות, הוא לא 20 דקות היה, במהל הערבית, היה שעה, שעה ורבע היה. היה בא, יושב, שומע, אז אדם שומע תורה, הוא מתחזק, לאט לאט, ופה ושם. טוב, בא, נהיה בר מצווה ילד שלו. אמרתי לו, תשמע, הנה, זה עכשיו בהזדמנות, בוא נכנס לו לישיבה. כל פעם נעשה פה, אין. פשוט, נפלו דבריי על אוזניים ערלות. תראה, אנחנו לא בדיוק במהלך של החינוך החרדי, אנחנו רוצים את הכיפות סרוגות, אנחנו רוצים... לא, אין בעיה, זה לא משנה איזה כיפה אתה שם. בורא עולם, לא מסתכל איזה כיפה אתה שם, עם כיפה סרוגה, או כיפה שחורה, או כיפה עם סרט, או בלי סרט. או סרט בלי כיפה. קדוש ברוך הוא רוצה, רחמנא ליה בבית, רוצה לראות איך אתה איתו. התכוונתי להגיד לו שהעיקר החינוך, שיהיה עוד מקום של רק תורה, ולא כל מיני דברי חולין וכל מיני דברים, כי אחרי תום ישורנו. ברוך השם, היו אנשים שכן זכינו להכניס. אבל הוא, והוא שכן שלי, מה זה שכן? גר בניין לידי, רואה אותי כמעט כל יום. אגוז. התקשבו אליי אנשים, שבוע שעבר. ואמרו לי, אשתי אמרה לי כבר שהתקשרו כמה פעמים, כבר כמה שבועות, רק אני לא רצתה להגיד לי. אבל אני לא רצתה סתם לצייר אותי. אבל השבוע התקשבו אליי להגיד לי, ואני יום שישי האחרון, אני דיברתי עם אבא שלו. מה עושה הבחור? אתם חושבים? היום הוא צריך להיות כבר בגיל 17 אולי, או 18, משהו כזה. אולי 19, לא, כבר עברו 6 שנים, 7 שנים מאז. בערך 6 שנים. אמור להיות בגיל 18, מינימום. אמרו לי אנשים, תקשרו, שהוא נמצא שמה, תחת לבניין, הוא בכל, כמעט כל ערב, מביא שם חברים. וסמים, ובנגים, וחשישים, וכל השם מרחם, וכל מיני. אתה מבין? כשאני באתי לאבא שלו יום שישי הזה, ודיברתי איתו, אמרתי לו, חבל, אמר לי, כבוד הרב, מה אני יכול לעשות? זה לא בידיים שלי. בורח לי מהבית. איי, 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 מה לך שכל? כשאני אמרתי לך לפני כשהוא היה בגיל 13, תכנס אותו לישיבה, הוא היה יכול! אני אומר לכם, הוא היה מבריק, מבריק. היית חוסך את כל הכאבי ראש האלה. ילד בורח לו מהבית, ואחר כשהגדול ככה, יש סריה. חרם. להשכחם תורתך, לשכחם תורתך. זה היוונים עשו. הם רצו שכמה יותר יהיו מתייבנים. סבתא שלי סיפרה לי שכשהם באו מחוץ לארץ למעברות, אז מה היה? לא יכלו להביא הרבה בגדים. הביאו 2-3 בגדים, נגמר. מה, עכשיו רוצים לחבס? אין להם אפילו לחבס. אז אמרו להם בסוכנות, חכו. אנחנו יכולים להביא לכם בגדים יפים, חדשים. הלכו, הביאו להם תוצרת. תוצרת ימל הביאו להם. היא אומרת, אני מודדת את הסמלה, אני רואה במקום שהגיע לי עד לפה, מגיע לי עד לכאן. הוא אומר, אחר כך, שבוע אחרי, כבר הביאו לנו עד לפה. ושבוע אחרי, כבר הביאו לנו עד לכאן. ואמרנו להם, מה זה? הוא לא, בארץ ישראל זה ככה. מצוות היה שם, פה ארץ ישראל, יישוב ארץ ישראל יש. וככה לאט לאט. הורידו והורידו והורידו. תראו לכם, שסבא רבא שלי קודש קודשים, למד תורה אצל בן איש חי. העמיד אלפי תלמידים. חוץ מבן אחד, שזה הסבא שלי, שיבדל חיים וארוכים. שמיתן לו רפואה שלמה, שזכה להיות עבד השם ובן תורה ומשפחה שלו, כמעט כולם, כמעט כולם הולכים בדרך השם, כמעט כולם. אני מתכוון בבנים, בנכדים, בנינים ובבני נינים, כן יעזור השם, חוץ ממנו היחיד, כל האחים שלו, כל האחיות שלו, מסכנים. כשהאחד מהמשפחה נפטר, כשאח שלו נפטר,
טבע הדברים, אז ביקשו ממני לבוא, ללחם, הלכתי ללחם, לדבר שם, דיברנו. אז אומר לי, הבן דוד של אבא שלי, אומר לי, תכיר, זה הבן שלי. אמרתי לו, נעים להכיר, אבל בפנים, אני נראה לי לא יהודי. אמרתי לו, תגיד לי, זה בן שלך? הוא לא דומה לך. אומר לו, כאילו, שהשם מרחם, שיש לו נבלה מגרמניה, שהוא רבי, השם מרחם. תחתן עם גויה, השם מרחם. תבין. הסבא, גדול העולם. גדול העולם, אני אומר לכם במלוא מובן המילה. הנכד שלו, תחתן עם גויה, וזה לא נכד יחיד. השם ישמע. גם לא יכול להגיד לי, זה לא יקרה, כן יקרה, זה לא פשוט. זה תרבות יבה. וזה היה כל המטרה. תראה, יש להם מכסה בשבס, כי מדומני שיש חוק שתמיד צריך שיהיה 14,000, נכון? זה המספר, מי עומד פה בשבס? אה? בטבר היה לי הרבה שבסים, פה אף אחד לא עומד בשבס, ברוך השם, שתבא שלו. אני חושב שיש חוק, אה? אני חושב שיש כזה חוק אצלהם שעד 14,000 מיטות, מתי אדם מתחיל לקבל תעודות שחרור? כשיש חדשים, אז עושים את זה, אז ממילא יש לוועדת שליש, ועדת זה, כל הדברים. אני כמעט לא טועה בזה. ככה אני זוכר. שיש כזה דבר. תבין, יש חוק שצריך שיהיה 14,000 אסירים. למה ריבונו על מה? למה לא ניקח אותם ולשים אותם בבית המדרש? למה לא נסגור את כל הבתי ספר החילוניים ונלמד את כולם תורה ויראת שמיים ומצוות ודרך ארץ? וכולי ואולי, כן? ועדיין צריך הרבה תפילות, והרבה רחמי שמיים, והרבה בחיות לבור העולם. כמו שאומר הרב הקדוש השר, שלום יתבל, שלא ייתכן שיהודי יעבור עליו תפילה אחת בלי בהכיל הקדוש ברוך הוא, ואני אומר לכל הפחות פעם אחת ביום, מינימום. מינימום פעם אחת ביום. אגיד לכם את האמת, אני אתמול מוצאי שבת, לא הצלחתי להדליק את הנרון. לקח לי מהדלקת הנר שהדלקתי, עד שאמרתי לראות הללו קודש, בערך 10 דקות. בכיתי, אני אומר לכם, בורא עולם פתח לי שערי דמעה, חסד, נתנת חינם. ואז בכיתי, במקום שהיה איתי בחג, גם היו עוד אנשים. מה זה בכיות? אני אומר לכם, כיפור. למה? שהילדים ילכו בדרך השם. שאלה הילדים ילכו בדרך השם. אם אנחנו, מי שבוכה היום, לא בוכה מחר. אני מסתפק בחינוך ממלכתי, אני מסתפק בחינוך ככה, מה הילד שלי לא יעשה צבא, הילד שלי לא יעשה גיוס, הילד שלי, כל אחד רבותיי יש לו את התזות שלו, את העניינים שלו, אני לא נכנס כל אחד בעניינים שלו, ותדעו לכם, שכשאדם עולה לשמיים אחרי הבא מ-20, איפה הילדים שלו נמצאים? זה שם. זה לא רק למה מ-20, זה לעולם הזה, זה לעולם הזה. חיי העולם הבא, בעולם הזה. תראו הרב עובדיה, כישרוני, נכון? אני הכרתי עוד אחים שלו. אחד היה מוכר מכולת, אחד היה כך, אחד, לא חרם, תראו לכם, היה לנו 6 הרב עובדיה. אתם יכולים לדמיין איזה עולם היה? אם זה אחד היה הרב עובדיה, תראה מה יצא, מה עשה בעולם. תראה לך, היו עוד כמה מהאחים שלו, כל אחד היה יוצא גם כן אביר התורה, אביר הרועים. הרב בן ציון אבא שאול, אתם יודעים מתי קיבל אירוע מוהיל? לא עליכם. ביום שהוא היה צריך לטוס, לגייס כספים למעיין החינוך התורני. הוא עשה חשבון. אם הרב עוד יצא את כזה רצלים לחיים, החם עובדיה, שלושתם ישבו, עשו חשבון, והרב בן ציון אבא שאול עשה חשבון שתוך 10 שנים אין חילוני אחד בכל מדינת ישראל. איך? על ידי שיהיה תלמודי תורה בכל היישובים, בכל המקומות. אז ממילא וישלחו אברכים, ויהיה גיוס, ממונים, יביאו כסף, יוכלו להביא 10 אברכים לכל יישוב, לכל מקום, וזה היה להם כזו תוכנית. ולבנות תלמודי תורה, מה עשו כולם בשעות הפנאי? יבואו בהתחלה לחברת תהילים, שם טעמי המקרא, לאט לאט, תראה לפעמים גדלו. אמר לי פעם מישהו, שאני ביררתי, להיות מתחלתי לסדר חופות וקידושים לפני כמה שנים. אז זה שמסדר אחד, האנשים פלטי, למה דווקא אותו כולה לוקחים הרבה? אחר כך הבנתי, יש לו שם איזה כנוניה, יש לו שם איזה עניין, יש לו שם איזה סידור. טוב, מלבד כל זה, עוד תפקיד יש לו. מה התפקיד? הוא עושה הדרכה לחתנים. זאת אומרת, רוב החתנים
עוברים הדרכה אצלו. לא ככה. איזה חתן? שעבר הדרכה, שאני מצליח לחתן אותו, עבר הדרכה שם, אתה תגיד, רגע, אז מה זה וסת? אז מה זה פה? לא, לא יודע. מה זה שם? אתה לא הבנתי, אמרת. לא, לא. יש שתי שיעורים, כל שיעור חצי שעה, ואותו רב, על מה מדבר? אותו, לא יודע אם כל רב כבר, לקרוא לו אחד שמסדר קידושי. על מה הוא דיבר איתם? האישה, האישה היא שונה מהאיש, וזה אנשים שלא ישמעו טהרת המשפחה, עד שמישהו לא יסביר להם בפורש. אז אני, בהזדמנות הראשונה שהיה לי לאותו רב, דיברתי איתו. אמרתי לו, תגיד לי, חכם, שמעתי אתה מוסר שיעורים, בטח, כן. תגיד, אתה מלמד הלכות טהרת המשפחה? אמר לי, לא. אמרתי לו, לא הבנתי. אז על תקן מה אתה מדריך אותם? אומרת, שמע, צריך לקרב אותם, שהם לא יברחו, שהם לא זה. לאיפה הם יברחו? לאן? הם חייבים לעבור פה קורס, הם חייבים לעבור פה בשביל... קלה שלא מביאה, נגיד, תעודה של... היא לא יכולה, אי אפשר לסדר קידושין אם אין תעודה של טהרה וכו', נכון? היא תהיה מי שתהיה. ואני סידרתי חופות וקידושין לאנשים מהצד שלכאורה הכי רחוק. שכשאני נכנסתי פעם, היה חתונה בקיסריה, ואני הגעתי לשם, אומר לכם את האמת, אמרתי, בון אלמה, מה אני עושה במקום הזה? כולם עיניים עליי. באתי עם הכובע, עם החליפה שלי, ואני מרגיש, אתה יודע, הלב מרגיש לב. וואלה, מאיפה זה נחת עלינו עכשיו, בן אדם הזה? כשישבנו שם לבחור עדים, אמרתי, טוב, אפשר עכשיו שני עדים, אני צריך עדים. אז אני אחד, טוב, עד השני, מי? אז אני מחפש, טוב, הוא בן דודו. אומר לי, האבא שם, האבא של הבחור, אני לא מבין מה אתה מחפש יותר מדי. אני לא קשר להיות עד, מה בעיה? אני בסדר, אני לא גולב, אני לא זה. אני אעיד, מה, אני מעיד בבתי משפט, אני אבוא גם יעיד פה. כמה ניסיתי להסביר לו שבסידור חופה בקידושין, זה לא שייך, כי אתה קרוב ואתה אבא של החתן. עד שזה הבין, בא אבא של הכלה, אומר, לא מבין מה הדיבור שם שם. אני יעל, מה הבעיה? אני מוכן להיות אין. אספר לכם סיפור אמיתי, הדברים שככה היו. חתונה בקיסריה. אז אתה מבין? אם אתה לא תפוס את השעות האלה, את הזמנים האלה, ותדבר קצת תורה, קצת יראת שמיים, טיפה, שיהיה משהו רוחניות, אז מה יישאר? קיבל הרב בן ציון אבא שאול בר מינן, אותו אמרו ואמר, למה הוא קיבל אור המוחי? כי הסתרה אחרי התגרתה בו, שהוא רוצה ללכת להחזיר את כל עם ישראל בתשובה. עד כאן רבותיי, הייתה הקדמה. אז אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי פנחס, כל מה שאמרתי לכם עד עכשיו, זה לא מה שאני הכנתי להגיד לכם. אבל אם השם רוצה שאני אספר את זה. כן? אז אני אמרתי לכם מה שבור העולם. אמר רבי פנחס, אשרי חמור, אנחנו מחכים, זה עניין של זמן שבעזרת שם אתה תשב פה ותן שיעורי תורה גם. אמר רבי פנחס, רצה הקדוש ברוך הוא לנסות צועם שלחן לבבל, אני זוכר אותו בישיבה. למדנו יחד. יש לו חשק גדול לתורה, יש לו חשק עצום. שנאמר, וישלחת העולם מאיתו זו כנסת ישראל. אז מה כתוב בה? ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה. אני קורא לו החרש והמסגר של התורה, של הגמרא בגיטין. שיכביד עולם מלך בבל ברעב ובצמא וברגע צדיק בבל ומשום כובד עולה ותשו ולבל על תיבה וחזרה בתשובה וקיבלה. שמעתם? גלות בבל, עם ישראל חטא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא להם הרג, הביא להם בלגלים, אמרו אותו, מרימים ידיים, חוזרים בתשובה. חזרו בתשובה. אחר כך, התרגלו, התרגלו לשפע, התרגלו לטוב. מה עשה בו לעולם? חטאה כנסת ישראל כי מתחילה ויוסף להגל אותם, שנאמר. ויוסף שלח את היונה מאיתו בגלות אחרת של יוון, דמר ביהודה. גלות יוון, אחשיך פניהום די ישראל כשולי קדרה. כמו הקדרה, כמו הסיר, שאתה לוקח אותו למטה, כל שחור, ככה, פעם, ככה היה פניהם, השחיר הפניהם של עם ישראל. אני אומר, מה זה אחשיך פניהום די ישראל? מה פירוש? יש לי בזה כמה פירושים. שלי. שקדוש ברוך הוא נתן לי. אני חושב שאחד הפירושים הוא כך. גם בזוהר הקדוש וגם בתיקונים כתוב שהמלאך ההוא, איך קוראים לו? הגמרא אומרת, מלאך מלא עיניים בעבודה זרה דפחיו. אבל הזוהר בתיקונים כותב שמחשיך פניהם של הבריות. הוא עושה להם חושך בעיניים. לוקח אותם, הורג אותם, ממית אותם. הוא עושה להם חושך בעיניים.
זה הפירוש שיוון עשתה. יוון עשתה שאנשים ילכו, ילכו על שני רגליים, אבל יחיו כמו חיי בהמות, בלי תורה, בלי מוסר, בלי יראת שמיים. הבהמה גם אוכלת, הבהמה גם שותה. יש במדרש כתוב, שאל אותו, אותו מין, אותו צדוקי, אותו גוי, שאל את רבי עקיבא, מדרש תנחומה, כותב, מה ההבדל בינינו לבינכם? טונוסרופוס, כמדומה לי היה. לא מה ההבדל, פשוט לא אומר. אמר לו רבי עקיבא, אתם כמו הבהמות, הבהמה אוכלת ושותה, גם אתם אוכלים ושותה, אתם גם כמו הבהמות. מחשיך פניהם של הבריות, זה מלאך ההוא, מלאך המוות. מה עשו גלות יוון? עשו מיתה, מוות! כי אדם שהוא בלי תורה, אדם שהוא בלי שבת, אדם שהוא, אין לו חיות, אין לו מה שמחיה אותו, הנשמה שלו מתה. אין לו את הכל הנשמה תעלליה, אין לו את הכל הנשימה ונשימה. אין לו את זה. אין מה שמדליק אותו, אין לו את הדלק, אין לו את הסולר הזה. אין לו. תראה כמה אנחנו ברוך השם שלומדים את התורה, כמה שמחה הופפת אותה. והכל מתנה מבורא עולם, אוצר מתנת חינם. שהשם זכה אותנו בתור החשוך הזה, דור של גלות יוון, ומדי, ובבל, כל ארבע גלויות, ואדום, שקשה מכולם, אנחנו כל ארבע גלויות היום ביחד. מכל הבחינות, מכל הבחינות. מבית ומחוץ תצפנו. לולי השם שעזר לנו, איפה אנחנו היינו? ומרוב צער ודוחקה, אבל זה הפירוש, שגלות יוון החשיכה פניהם של ישראל. כי חוכמת אדם, אומר שלמה המלך, חוכמת אדם, תאיר פניו, שאלה אותו מטרונה, את רבי יהודה, אמר לו, פני מה פניך צהובין היום? גמרא בברכות, נ"ה, גמרא במדרים, מ"ט עמוד ב', אמר לו, שם מעתה או מגדל חזירים, או מלווה בריבית, ששניהם יש להם מלא פרנוס, פרנוס זה, מלא כסף יש להם. אמר להם, לא, שאני הולך ובודק עצמי מבית הכיסא, לכן אני שמח. מה זה בודק עצמי מבית הכיסא? אומר אמר שם, שנזהר, כל שעה ושעה לחשוב שכל האוכל שהוא אוכל יוסף מנו פסולת ומה שווה האדם. זה מה שהאדם שווה. וכל הזמן רק עבד השם, 24 שעות, 24 שעות בכיסא, כותב המאמר של מהרש"א מברזן, זה 24 שעות שבן אדם חושב על השם יתברך. אז תראה מה עשה. ומרוב צערה ודוחקה, מה כתוב בו, ואתה בוא אליו מלא את ערב, מלא את ערב, דלה, ואני רם ליום שעת הדרבה, לא הייתה להם מהירה, שעה ראשונה, למה? כמדה ותעמיד וקדמית, ותקטלו צדיקאיה, נהרגו הצדיקים, והצדיקים הם נקראים עיני העדה, הם מאירים לנו את העיניים. וואו, איזה אור יש על הפנים שלך. איך אומרים המרוקאים? היבה. יש עליך היבה, יש עליך עדה, יש עליך אור. מה זה ההיבה הזאת? מה זה האור שיש עליך? שכינה יש לך על הפנים. כשהגיע בעל שם טוב הקדוש בדרכו לארץ ישראל, בסוף הוא לא זכה לעלות לארץ, כי הסתרה אחרה לא נתנה לו. כי הוא היה נפגש עם המחיים הקדוש, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, והגיעו לה. כשהבעל שם טוב הגיע לאיסטנבול, לטורקיה, הוא אמר, אני רואה פה בטורקיה, באיסטנבול, באזמיר, בקושטר, אומר, אני רואה אנשים, ילדים, שבאים לעולם, שהנשמות שלהם כמו נשמות התנאים. כשהוא הגיע לאירופה, הוא סיפר את זה לתנאים, הוא אומר, כבוד הרב, מה זה? אמר להם, כי הנשים הולכות שם בצניעות כזו, בקדושה, ולא מכסים את עצמם, והכל בקדושה וטהרה, לכן יש השראת השכינה, יש השראת השכינה. טובה השראת השכינה, יש בירושלמי שבת כותב, מעשה היה ברבי יוחנן. איפה יש לנו ירושלמי? מועד א', ירושלמי מספר מעשה יפה על זה. יום אחד בא רבי אבהוג, הגיע לעיר, הוא סס ושמח. באו התלמידים, ראו אותו כשהוא כזה שמח, אמרו בטח, מה הוא מצא? מצא איזה יהלום, מצא איזה מרגלית יפה. באו לרבי יוחנן, אמרו לו, כבוד הרב, רבי אבהוג, תלמיד שלך, רבי אבהוג, הוא מצא מרגלית. מי אמר לכם? נו, מה אתם רוצים? ראיתי אותו שמח. ראיתי אותו שמח. ראינו אותו שמח. אמר להם, בטח מצא איזה תוספתא. מצא שם איזה ברייתא. לכן שמח.
מה נראה לכם? רבי אברהם מעניין אותו אבלי העולם? בחלום הלילה בצד הכוכבים, מה שמעניין אותו זה תורה, בגלל זה הוא שמח. הנה, בפרק המוציא יין זה. דף נ"ד עמוד ב'. סיפר לכם, תראו ירושלמי. רבי אברהם נחת לטבריה, הגיע לטבריה, חמונה תלמידו רבי יוחנן, אפוי נעירים, לא, הפנים שלו מהירות. אמרו לפני רבי יוחנן, רבי אברהם מצא סימה, מצא מרגלית. אמר להם, למה? למה את ככה אתם אומרים? תמיד אנשים אוהבים לדבר לפני שהם יודעים. אמרו לו, אפוי נעירים, הפנים שלו נעירים. מהירות הפנים שלו. או, בי נעוריי. נעיר, אין לך חכמים. אמר להם, דילמה, אורייתא חדתא שמעתא. בטח הוא מצא שם איזו שמועה טובה חדשה בתורה, שהוא לא הכיר לפני מלאכן, הוא שמח. איך היה הרב שחר עליו שלום אומר לתלמידים שלו? אני לא מבין איך אתם לא רוקדים. היה יושב ורוקד, קם באמצע הלימוד, ורוקד, רוקד, רוקד ממש, רוקד. דרמה, מה אתם לא מבינים? אם אתם לא... הסברה פה שנאמרה פה ברן, סימן שאתם לא רואים, אם אתם לא רוקדים, סימן שאין לכם שמחת התורה. זה פועל יוצא. פועל יוצא. כל שמחת התורה של כל השנה, איפה יוצא? בום, בשמחת תורה. אז אין להם מושג שאתה לא תחקור. זה בשמחת תורה. מה עם כל יום? אמר לו, סליק לגבי, עלה אצלו. אמר לו, לא שואל אותו, תגיד, מצאת מרגלית? למה אתה שמח? תראו מה הוא אומר לו ישר. כבוד רבי אברהם, מהי אורייתא חדתא שמעת? איזה הלכה חדשה שמעת? אמר לו, תוספתא עתיקתא, מצאתי תוספתא ישנה שלא הכרתי לפני. קרא עליו רבי יוחנן, חוכמת אדם תאיר פניו. זה ירושלמי במסכת שבת נ"ד עמוד. תראה כמה התורה מביאה לנו שמחה, מביאה לנו חיים. אז מה עשה? השיחו את הכל. למה? ברגע שאין תורה, גזרו על לימוד תורה, מלכות יוון, ממילא נהיה חושך. אומרת הגמרא, אומר הזוהר הקדוש, וערב לו שמשה, ולא יכלין למכה מנקודם דוחק הסגי עד עבר לאון. הכל היה להם דוחק, שנאמר, אוי לנו, כפנה היום, כי לא תוצלי לערב. כפנה היום, אלוהים צדיק היה מהירים כשמש. זה הצדיקים שמהירים כמו שמש. אנשים צריכים להעריך את התלמידי החכמים. כמה להעריך תורה, להעריך את תלמידי החכמים. כי נטו צילי לערב, שנשארו כעוללות בציר. וזהו לעת ערב, ולא בזמן דנירים לא צדיקה כשמשה. היזו מסביר, עוד. והנה עלי זית הרף בפיה, מה רמז פה והנה עלי זית הרף בפיה? לולא שהעיר הקדוש ברוך הוא, רוח הכהנים, שהיו מדליקים נרות בשמן זית, כלומר הדלקת המנורה בית המקדש, אזי עבדה פלטת יהודה מן העולם. מה מחזיק אותנו? זה הנר של חנוכה, של החשמונאים, כך כותב הזוהר. זוהר חדש, פרשת נוח, כפתת עמוד ב', ממשיך ללמד עמוד א', ובכל פעם ופעם, שווה בתשובה ונתקבלה. עם ישראל חזר בתשובה, וקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלהם. הרי הנס שקרה, כולם חזרו בתשובה. יכול להיות, מסרת הגיבורים בעד חלשים, רבים בעד מעטים, רשעים בעד צדיקים, פעמים בעד תיאורים, וזה דין בעד עוסקי תורתך, אתם יודעים איך הנוסע של הרמב״ם? התמונים, יש פה תמונים? התמונים לא באו היום. יצאו לחופש. לפי כלל כתוב, ופושעים ביד עושה תורתך. הרמב״ם תמיד משתמש בלשון פשיעה, כמו הרמב״ם בלכות קריאת שמע כותב. אנחנו במשנה כתוב, שלמה, כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק את האדם מן העבירה. לשון הרמב״ם, כדי להרחיק את האדם מן הפשיעה. הרמב״ם בכמה מקומות ראיתי שתמיד הולך בלשון הזאת, של הפשיעה, גם פה. כותב הרמב״ם, בנוסח שלו בסדר התפילה, בנוסח על הניסים, ופושעים ביד עושה תורתך. הנוסח שלנו ביד עוסקה תורתך. זה כמו הנוסח של חלק מהראשונים בברכות י"א עמוד ב', שאחים אשכנזים נוהגים להגיד כל יום בבוקר, אנחנו אומרים על דברי תורה, השם כדי שם סתם אצלנו על דברי תורה, והנוסח של בני אשכנז, לעסוק בדברי תורה. וכותב התז בסימן מ"ז, שזה עסק, עסק, את כל דבר אתה מגדיל אותו, אתה בודק. סוף שנה, אתה בודק. עלה, ירד, איך המאזן של הכל. בתורה אנחנו צריכים לבדוק, התעלינו, לא התעלינו.
כל ערב ראש חודש זה זמן של תשובה, כותב הרמק. כל ערב שפעת זה זמן של תשובה. יש לנו 168 שעות בשבוע. כמה התעלינו בהם? כמה ניצלנו מהם? איך היה הדלקה שלנו שמונת ימי חנוכה? איך היה הלל שלנו? וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו, והלל ומודעה. איך היה הלל שלנו? הלל זה כפשוטו, אמירת ההלל. מה זה ההודעה? אמירת על הניסים. רש"י כותב. ככה מוכח ברש"י בשבת כ"א עמוד ב' וכ"ד עמוד א', רש"י כותב שעיקר חנוכה נתקן להלל ולהודות. הרמב"ם פרק ג' בהלכות חנוכה קבע את כל הלכות הלל של כל השנה, קבע את זה בהלכות חנוכה. למה? להלל ולהודות. אומר הזוהר הקדוש, אמר בפנחס, חוץ מגלות הרביעייה, חוץ מהגלות הרביעית הזאת, גלות אדום, דעדיין לא שמה, והכל תלוי בתשובה. שם הזוהר הקדוש ממשיך לדבר על גלות אדום. ויש שם סיפור, רבי עקיבא, רבי אליעזר, ששואל אותו למה הגלות מתעכבת, וזה מה מדובר? זה זמן של החורבן, זמן של בית המקדש, הוא שואל למה הגלות התארכה, למה עדיין לא נגלנו. זה הרמב״ם כותב בסוף הלכות, איסורי ביאה, במקורו בעמוד רבי נתן. כותב הרמב״ם שאין יצר הרע בא לאדם, אלא בלב הפנוי מן החוכמה מן התורה. כל השטויות שיש לנו בראש, כל הדמיונות שם, כל התאוות, כל הבלבולים, כל פיזור הדעת, רחמנו הצילנו פיזור הדעת. זה הכל כי אנחנו לא דבוקים בקדוש ברוך הוא. כי אנחנו לא דבוקים בתורה. עכשיו חנוכה, לשכוח מהגלות יוון. הם רצו לשכח אותנו, אנחנו נשכח אותם. איך? על ידי שנהיה דבוקים בתורה. על ידי שנהיה דבוקים בתורה בטהרה. כמו שכותב הרמב״ם, נקרא לכם את לשונו. אומר הרמב״ם עליו השלום. וכן לנהוג להתרחק מן השיחוק ומן השכרות לדברי עקבים. לא נורא. מה, אני מוזמן לאירוע. מה, אני לא אבוא? מה, אני לא אכבד? מה, אני לא אכבד? איך אני לא אבוא? מוכרח. אבל יש שם שירים. נגיד, מה אם אתה שומר? מה עם השירים? מה עם המוזיקה? לא, אני לא מפריע לי, אומר. אומר הרמב״ם, לעולם מתרחק אדם מן השיחוק מן השכרות מדברי העקבים, שאלו גורמים גדולים הם, והם מעלות של העריות. ולא יושב בלא אישה, שמנהג זה גורם לטהרה גדולה. אדם שיושב עם אישה, יש לו אישה בבית, הוא טהרה. לא סתם, טהרה גדולה. גם זה, אמר לי, רבי יוסף, ביתו. הוא גר במודיעין. כל מוצאי שבת היה הולך לרבי אלעזר. הוא עוד חבר איתו, אני בכוונה לא מזכיר את השם של החבר שלו. כל מוצאי שבת דבר איתכם יותר מעשור שנים. רבי אלעזר מאוד אהב אותו, היה מביא לו, הפעם מביא לו במוצאי כיפור, אמר לו, גלימה זו, ואני, כל הכיפור הזה אני לבשתי אותה. זה יהיה לך מתנה. ביוסף ביטון. אדם צדיק, הוא כתב, כתב ספר על עבודת השם ברמה מאוד גבוהה. הרמח"ל, עבד השם אמיתי, באמת, שיהיה בריא. אתה אומר, רבי יוסף ביטון, יש היום, תרשום, יוסף ביטון, יש לך, כמו שאמרת, אני יודע מה, משה כהן. ביטון זה משפחה, זה איפה יש מקומות, תזרוק אבן אצל לך, יוסף ביטון. לא בעיה. אבל הוא תמיד חכם אמיתי. באמת, אני אומר, עבד השם, אני מכיר אותו אישית. והוא סיפר. המון סיפורים על רבי אלעזר, מכלי ראשון, לי. הוא הגיע לדרגה שכל כך רבי אלעזר אהב אותו, שהוא הרגיש שהוא יכל לשאול אותו הכל, אפילו בדברים של בינו לבינה, על הרב, בשביל ללמוד מהרב. הכל, הכל, הכל מכל כל. אמר לו, רבי אלעזר, הוא סיפר לי, רבנו, בחיי חיותו הוא סיפר לי זה. הוא אומר, שאלתי את רבי אלעזר, אמרתי לו, רבי, איך אתה מקיים מצווה? אתה כולך קודש קודשים, מנהרה מתחת לבית, אתה לא מסתכל על נשים, מה לך על הדברים האלה בכלל? אבל תפס לי את היד הבעלי, ביוסף, תשמע מה אני אומר לך. כשמגיע הזמן של המצווה, אומר, אני ואשתי יושבים, קוראים את כל התהילים.
חצות. הוא אמר, מגיע חצות לילה, אני בוכה והיא בוכה כמו תינוק. זה מצווה, מה שהשם רוצה. הוא אומר, ואחר כך, מיד אני הולך אתמול במקווה, ושוב עומד וקורא את כל ספר תהילים. ואז, הוא אומר יום אחד, הוא אומר, אני הולך, הייתי אצלו בבית, זה היה אחרי תקופה שהוא סיפר לו את הסיפור הזה, אבל לא. כל הבית קודש. שם, קודש קודש. הוא אומר, החדר שלו ושל אשתו זה קודש קודש. תראה מה זה. להסביר לכם למה הוא ככה אמר, יש לי בזה הרבה מה לספר לכם בזה, הרבה מה להגיד לכם, רק תבינו מה זה. למה הרמב״ם כותב, ולא ישב לו אישה, שמנהג זה גורם, תארה גדולה. ואז אומר הרמב״ם, יתרה מכל זאת אמרו, פניה עצמו ומחשבתו לדברי תורה. שהמחשבה שלנו תהיה בתוך התורה. וירחים, מי צריך פה להתפלל ערבית? שירים אצבע. בסדר. וירחים, אתם מבטרים לי? כמה דקות? 5 דקות? שאני אסיים? מבטרים לי? טוב. אני ויתרתי הרבה עכשיו היום בשביל לבוא. ואומר הרמב״ם, ומחשבתו לדברי תורה, וירחיב דעתו וחוכמה, שאין מחשבת עריות מתגברת, אלא בלב פנוי מן החוכמה. ובחוכמה הוא אומר, הילד האביב יעלתכן, דדיה ירבוך בכל עת באהבת שגיא תמיד. תראה לשון הרמב״ם, איך הוא מסיים את הלכות איסורי ביאה. עכשיו, ברמב״ם, גם בהלכות, התימונים אומרים, הלכות, הלכות. כן, טוב שאתם צוחקים את זה. אנחנו גם, אם תראה, נפתח בדיוק, זה לא יורד. כותב הרמב״ם, הלכות סוטה, פרק ד', הלכה י"ט, תראה. זה חסד השם. אומר הרמב״ם, אין ראוי לקפוץ ולקנות בפני העדים תחילה אל הבנו לבנה בנחת. כשאדם מקנה לאשתו, הוא אומר, רואה אותה נסתרת עם מישהו. מה, נסתרת איתו, מה זה, לא מתאים. אז הוא רוצה, הוא אומר, תקנה לה בנחת. הוא בדרך טהרה, והזהרה כדי להדריכה בדרך ישרה ולהסיר המכשול. מוסף הרמב״ם. וכל שאינו מקפיד על אשתו ובניו ובני ביתו ומזהירן, ופוקד דרכיהן תמיד, עד שידע שהן שלמים מכל חטא ועוון, הרי זה חוטא. אדם אומר, שמע, אני בא לשיעור תורה, אני לומד תורה, אני מתחזק, אני מתפלל 3 תפילות, אני מניין, אני עושה צדקות, אני עושה מעשרות. אני בסדר גמור. תגיד, מה עם אשתך? מה עם הראיה שלך? מה עם הילדים שלך? איזה תלמוד תורה נמצאים? איזה בית ספר? מה עם הנכדים? ואם פספסת כבר את הרכבת, מה עם הנכדים? כמובן שהכל בדרך ישרה, ובכל בדרך אימא, כמו שכותב הרמב״ם. אומר רמב״ם שמי שלא פוקד את דרכי ביתו, הרי זה חוטא. עד שמה? עד שידע שהם שלמים מכל חטא ועוון. אתם שומעים מה זה? שאדם ידע שהבן שלו שלם מכל חטא ועוון. אתם יודעים איזה חותמת של כהן גדול צריך שיהיה מימי שמואל הנביא? צריך שיהיה שם חותמת של הכהנים? חותמת עם פלומבה. להשגיח, אדם, רבותיי, צריכים להשגיח על הילדים, להשגיח על הצאצאים שלנו, להשגיח על נשותינו, על הילדים שלנו, על הנכדים שלנו, על הצאצאים שלנו. אני שמעתי יום אחד בחכם עובדיה שאמר, דיבר על הנושא הזה של חינוך הילדים, הוא אמר, מישהו ערב לי? כך הוא אמר. מישהו ערב לי? על הילדים שלי? מישהו ערב לי על הנכדים שלי? נו, והרב עובדיה, יש לו נכדים שהשם ישמו, פרשו לדרך אחרת. ברוך השם, כמעט כולם מאובים, כולם ברורים. אבל יש כמה שפרשו בדרך. איך יכול להיות? וזה דור שלישי, זה נכד סך הכל. לא נין, נכד. פחד פחדים, נורא נוראות. אומר הרמב״ם, תפקוד את הילדים שלך, תראה מה איתם. שידעו שהם שלמים מכל חטא ועוון, נראה זה חוטא. היה עליו השלום. היה שבוע שעבר יום היהודה של גאון חכמי תימן. יש לי גם תמונות איתו, כשאני הייתי ילד. היה כתב ספר על הרמב״ם, שם טוב זה נקרא. כך קוראים לחיבור שלו. הכל רמב״ם. בורי חיים שמואל כזר. בורי חיים כזר. היה גאון עולם. אני זוכר אותו בשנים האחרונות שלו. היינו הולכים אליו, הוא היה גר בנחלאות. וחוץ מכבודכם, הלשון שלו הייתה החוצה כבר, מרוב זקנה.
וככה היה לומד במסירות נפש. והתפילה שלו לא כל כך כבר הייתה ברורה. דבר איתכם שכבר היה בגיל 90 ו... ככה היה חוץ מכולכם, הלשון שלו כבר בחוץ. והיה ככה לומד תורה במסירות נפש, בעל יסורים גדול. והיה, עליו השלום, מורי יחיא אלשייך, זכר צדיק קדוש לברכה. אני זוכר את ההלוויה שלו כמו היום, אולי זו הפעם הראשונה שאכלתי מרק תימני, היה בסעודת המראה שלו. עליו השלום. היינו באותו יום, היינו שם. אתם יודעים שהתימנים בהלוויה שלהם, יש להם מאוד דברים מאוד מיוחדים. מסורת פלאית, איך תדע אם זה לא מזמן, של... אחרי כל הספד של רב שנותן, יש כמה הספדים, אחרי כל הספד, כל הציבור ביחד אומרים, עשו תום עם פעולו, כי כל דרך הוא משפט, אל אמונו, אל עוול, צדיק ויושר הוא. עוד הספד, אני זוכר, הייתי בכמה הלוויות שלהם, של מורי חייל שייך הייתי, של מורי חיים קסר, של מורי יוסוף טייחי, ובכן נספר לכם על בעריכות, עכשיו על קסי המזלג. אז הוא, מורי יחיאל שייך, הוא עוד למד, הוא ההבדל בינו לבין הרב מורי חיים קסר, זה הבדל של כמה שנים, אבל יצא שהוא למד אצלו בתימן. ומורי יחיאל שייך היה נותן כל שנה, כל שבוע, נותן פעם בשבוע שיעור, בבית הכנסת לתימנים בנחלאות. אז עד שהוא מגיע לנחלאות, מהשכונה של איפה שהוא היה גר, ברחוב צפניה, בירושלים, זה מרחק. יש מרחק קצת של 20 דקות נגיד, משהו כזה. אז הוא היה, כבר הוא מגיע לנחלאות, אז הוא כבר הולך לבקר את, את הרב. שניהם כבר נמצאים בכל מקום, שניהם, והיו עיניך רואות את מוריך. לא, אבל נוהג בכבוד, הוא למד אצל התורה. והרב בן ציון אבא שאול העיד, שכשאני, יש לי שאלה בקושיה ברמב״ם, אני מצלצל לבית של מורי יחיאל שייך לשאול אותו, בקי בכל הרמב״ם בעל פה. בעל פה. אומר, יש לך גרסה כזו, בגרסה, הכל, בלי לא היה לומד, הוא פרנקל ולא כלום. יודע, בעל פה הכל מבריק. היינו ילדים, היינו זוכר, אבא שלי לוקח אותנו, לפעמים היינו מאחרים לתלמוד תורה בגלל זה. אבל הרווחנו דברים אחרים. והיינו קושרים לו את התפילים, הוא היה נותן לנו לקשור לו את התפילים, הרם, היה נותן לנו לקשור לו את התפילים שלו. ואז הוא סיפר, מורי סיפר לי, שיום אחד, מורי יחיאל שייך הגיע שם, והיה חולה. השבוע אחד לא נתן שיעור. שבוע אחר, אז יצא שבאותו שבוע הוא גם לא ביקר את מורי חיים קסר. כשהוא נכנס שבוע למחרת, זאת אומרת, אחרי שבועיים שהוא לא היה הגיע, אחרי שהוא הגיע לבית של הרב, מורי חיים קסר, הוא פחד להיכנס מרוב יראת כבוד, אומר, מה, לא הייתי אצל המורי שבוע שעבר, איך אני יכול להיכנס עכשיו? אז שמע שלא היה איתו בשמעון קהל, אני אמר לו, המורי, תיכנס, לא, הוא ישמח לראות את הרב, וזה. המורי ייכנס, ויש, דפקו בדלת. ואז מי נכנס? רק השמה של הרב. הרב לא, לא, אמור יחיאל שייך, התבייש להיכנס, תראו זה יראת כבוד. נכנס רבי שמעון קהל, אני נכנס בפנים, ואז מורי חיים קסר אמר, מה, הגעת לבד? לא, לא, הגעתי עם המורי, רק המורי, מחילה, הוא מתבייש, הוא לא היה גם שבוע שעבר, הוא לא הרגיש טוב. אז מורי חיים קסר צעק, הרים את קולו, חוד! חוד! כאילו, כנס, בתימנית, הוא אומר לו, כנס! הוא אומר, ואז לקח מורי הישך את התלית שלו, את הצעיף שהיה לו, התעטף בעטיפת הראש, ועמד ככה, מיראה מפני רב. תראה איזה דרך, תראה מה היו. זה היה גדולי העולם, תראה מה היו. שנאמר, וידעת כשלום מעולך ופקטן לבך, ולא תחתה. וגם הרמב״ם, יש בהלכות, בתומת צרעת, זה כבר אין לי זמן לקרוא עכשיו, אבל יש את הרמב״ם בלכות מקוואות, גם רציתי לקרוא לכם את הרמב״ם בלכות ומצרה, גם הרמב״ם בסוף הלכות מקוואות בפרק י' א' גם כותב שהעיקר בתבילה זה הכוונה. איך יכול להיות? אדם תובל, דיברנו על זה שהם גזרו על התבילה. איך יכול להיות? אתה תובל? אני לא פעם ולא פעמיים יצא שאמרו לי ולאשתי שדיברנו על מקווה להיטהר. מה ההבדל? אני לא מבין. פקח איתי פעם איזה מישהו, פיצץ לי את הראש למעלה משעה. אחד מהקיבוצים ברמת הגולן, פיצץ לי את כל השכל. כמה אני מנסה מפה, מנסה משם. אבל אני לא מבין, הג'קוזי מנקה יותר. אומר, יש לי צימרים, אני אשב בזה, אשתי תשבתי עם הג'קוזי, מה צריך? זה הרמב"ם כותב. דבר ברור וגלוי שהטומאות והטהרות, גזירת הכתובים. וזה לא דברים שהדעת של האדם מכרעת אותם. זה הרמב"ם כותב, ומה העיקר? מה, התחדש בגוף שלך עכשיו? התחדש בגוף של בעל קרי או
או תבילת נידה וזה, יצא, נכנסה למקווה, יצא, התחדש משהו? אותו דבר לכאורה, נכון? אומר הרמב״ם, ואף על פי שלא נתחדש בגופו דבר, כיוון שטבל טהר, למה? קבלת הלב. כך המכוון ליבו לטהר נפשו מטומאת הנפשות של מחשבות האוון ודעות הרעות, זה תרבות יוון, כיוון שהסכים בליבו לפרוש מאותן העצות והביא נפשו במה הדעת, טהר. אז מישהו שאל אותי, אמר לי, כבוד הרב, דיברת על הגינה, מחללי שבת וזה, מה אני אעשה עם הגינה? אז אמרתי לו, רגע, אתה חזרת בתשובה, נכון? ולי כן. אמרתי לו, אז נגמר, אתה טהור, אין לך מלפאי. אומר, לא, אתה סתם רוצה לנחם אותי. אמרתי לו, לא, זה היה מרמב"ם, הנה. כיוון שהסכים בליבו לפרוש מאותן העצות, והביא נפשו במה הדעת, טהר, נטהרת. וגם כן צריך לעשות תיקון, כי סוף סוף אדם חטא, וכיוון שהוא חטא, בשביל לא לקבל את העונש שם, הזדקך, הוא גילם של הלל שבת, שסגרו לו כבר, הוא כבר חזר בתשובה מצד זה, וצריך לעשות תיקון על מה שהוא פגם בעולמות העליונים. פגם, פגם באק, פגם בכל הספירות, איפה שהוא פגם שם, על זה הוא צריך לתקן, שזה שובבים, עוד מעט. הרי חנוכה מיד בשובבים. למה? כי בכוח קדושת החנוכה, יש עכשיו תשובה מאהבה, הכך, עכשיו, עשו לנו בנחת רוח, נתנו לנו את השובבים, נתנו לנו שהשקיעה קצרה, ככה אתה לא בתענית הרבה זמן, בקושי 10 שעות, 11 שעות. זה נדבר בשובבים בעזרת שם. יצא לנו רבותיי, היום דברים גדולים מאוד, חזק את נפשותנו. בנפש שלנו צריך הרבה חיזוק, המון המון חיזוק. להתחזק בתורה, להיות מוסיף והולך, להשכיח עלינו, על עצמנו, על הנר שלנו, על הנרות הללו קודשם, על הצאצאים שלנו. ונהיה אנחנו ונזכה לברכה הזאת. ונהיה אנחנו, צאצאינו, צאצאי צאצאינו. אני כל יום, כשאומר את זה, לוקח לי קצת זמן. למה? אני מכוון. ונהיה אנחנו, אני מכוון את השם שלי בן אמא שלי. ואשתי, וצאצאינו, כל הילדים אני חושב. ואז אני אומר, הילדים שיוולדו גם בעזרת שם. צאצאי צאצאי, הנכדים שיוולדו. עצו בכל הדורות, כל יום. כל עוד אני מכוון, ישור. אם לא, מי שבוכה היום, הוא לא בוכה אחר כך. אז בוכה לקבל את תשובתנו ברחמים וברצון. נזכה לכל ההשפעות הטובות של חנוכה. נזכה בעזרת שם ללילה להודות. נזכה לגאולה השלמה. במהרה בימינו, אמן ואמן.